שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאות של השבוע השישי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. השבוע אנחנו סוף סוף עוברים למודולס. אם אתם זוכרים, בהרצאה הראשונה של הקורס ראינו את השקף הזה, ואמרנו שבחלק הראשון של הקורס, בשליש הראשון בערך, אנחנו נדבר על הבסיס, שזה מעבר מבסיסים של מספרים שונים, בינארי לעשרוני, אלגברה בוליאנית, זהויות של פישוט ביטויים, שיטות של פישוט ביטויים, פוד קרנו, דברים כאלו. אחר כך נתחיל לדבר על שערים לוגיים, מעגלים צירופיים. עשינו את זה קצת ביחד, כן? והיום סוף סוף אנחנו עוברים למודולס. מודול בגדול זה מעגל צירופי, כמו שראינו כבר. אבל יש מעגלים צירופיים שהם כל כך חשובים שמכינים אותם מראש, ומשתמשים בהם בתור איזשהו קופסה שמכילה בפנים כבר מעגל צירופי, וככה אפשר לחבר את הקופסאות האלה ולהשתמש בהן ביחד. כמובן שבינם אפשר לשים שערים או צריך לשים שערים לוגיים נוספים ולהרכיב מעגל שלם, אבל לקופסאות האלה יש תפקיד מאוד חשוב, כי כשמתכננים איזשהו מעגל גדול, אף פעם לא מתחילים ממש מרמת השער end או השער or או הנוט. בדרך כלל מתחילים מסט של מודולים מסוים. אז היום אנחנו נתחיל ללמוד מודולים. בחלק א', היום אנחנו נדבר על מודולים מסוג מחברים. בחלק ב' נדבר על סוג נוסף שנקרא מולטיפלקסרים. בשבוע הבא נדבר על עוד שניים אחרים. אז בואו נתחיל. מחברים. מחבר, עדר, הוא רכיב אריתמטי, זאת אומרת רכיב שמבצע פעולות מתמטיות בסיסיות, במקרה הזה חיבור, לכן קוראים לו מחבר. והוא בנוי על ידי מעגל צירופי. בסדר? מחבר שני מספרים בינאריים. אנחנו מדברים רק במספרים בינאריים כשאנחנו עובדים עם מעגלים צירופיים. יש שלושה סוגים של מחברים שנדבר עליהם היום. הסוג הראשון זה half adder, זה המחבר הבסיסי ביותר, הוא מחבר חלקי. נמשיך עם full adder, שזה המחבר המלא שלנו. ואחרי זה נראה איך אפשר לקחת את ה-full adder וליצור ממנו רכיב יותר גדול, שהוא הרכיב שכאן מסומן ב3, multiple bit adders, שזה אותו דבר, הוא מבצע את אותה פעולה של full adder, אבל full adder מבצע חיבור של סיבית אחת עם סיבית אחרת. multiple bit adders יכול לחבר לי מספר שלם של מספר סיביות עם מספר אחר של מספר סיביות. אלו שלושת הסוגים שנלמד היום. אז בואו נתחיל. half adder זה המחבר הבסיסי, מאוד פשוט. יש לי כאן את טבלת האמת שלו, והמוצאים שלו הם ה-sum, שזה הסכום, וה-carry out. נכון, אני מזכיר לכם, כשאנחנו מחברים מספר בינארי, גם כשיש לי רק שתי ספרות, יכול להיות שאני אקבל ספרה שלישית, בגלל שאני צריך להוציא את ה-carry, כן? בואו נראה. אם אני מנסה לחבר 0 ועוד 0, A ו-B הם הכניסות שלי, המספרים שאני מנסה לחבר. אם אני מנסה לחבר 0 ועוד 0, אז התוצאה היא 0, ואני לא צריך להוציא שום carry, אין לי שום carry out. אם אני מחבר 0 עם 1, 0 פלוס 1, או 1 פלוס 0, אז עכשיו התוצאה תהיה 1, אבל גם אין לי carry והכל בסדר. אבל מה קורה אם אני רוצה לחבר 1 פלוס 1? אם אני רוצה לחבר 1 פלוס 1 ולהוציא סיבית בודדת, זה לא מספיק. הסיבית תהיה 0, אבל יש לי carry, נכון? כי התוצאה של 1 ועוד 1 זה 1, 0. אז הסכום, הסיבית היחידה היא באמת 0, אבל אני צריך לוודא שאני מוציא את ה-carry. אם יש לי דרגה הבאה, כן? או אם לא, אז פשוט לדעת, אופה, יש לך פה carry. כן, ברחת לספרה נוספת. זאת המשמעות של ה-carry out הזה, של ה-C. עכשיו, לממש מעגל כזה, זה יחסית פשוט, כי הטבלת אמת היא מאוד קטנה. נכון, אפשר לראות. זאת הטבלת אמת שלנו. S זה בדיוק הקסור, כן? זה ה-S, 0, 1, 1, 0, זה פעולת קסור על A ו-B. נכון, אני מזכיר לכם קסור, מחזיר 1, אם רק 1 מהכניסות הוא 1. אז S יהיה 1 רק אם B יהיה 1, או רק אם A יהיה 1, שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים כאן.
וה-carry out C זה עוד יותר פשוט, כי זאת בדיוק טבלת האמת של שער AND, נכון? 0, 0, 0, 1, רק כשגם A וגם B הם 1, אז המוצא שלנו יהיה 1. זה הפדר. אם מישהו שכח, ככה מממשים ממש קסור בעזרת נוטים ואור וכפל ואנד, אבל קסור הרבה פעמים מגיע בתור שער עצמאי, כי הוא פשוט מאוד מאוד שמיש, ואפשר לייצר אותו בתור שער עצמאי. ככה נראה המימוש של המעגל הצירופי, בסדר? אם עכשיו אני לוקח את הקופסה הזאת של ה-F-Header, בפנים היא תיראה לי ככה. שזה בדיוק מה שכתוב כאן, כן? S זה קסור של A ו-B, ו-C זה כפל של A ו-B. Full header, זה הרכיב השני, בסדר? Full header בעצם מבצע את אותה פעילות של F-Header, אבל יכול להיות שאני אקבל גם carry in. בסדר? F-Header אני חיברתי A ו-B, אבל אם אני רוצה לשרשר הרבה מחברים, או שיהיה לי איזשהו מחבר כללי, אני צריך לדעת שיכול להיות שבעצם אני גורר carry מהחישוב הקודם, ה-carry לדוגמה ש-F-Header מוציא החוצה. כן? אז full header זה מחבר שמחבר בין A ו-B, אבל הוא גם מתייחס ל-carry in שיכול להגיע, הוא יכול לא להיות 0, הוא יכול להיות 1, שמגיע מהדרגה הקודמת. כן, אם אני מחבר מספר ביטים, בשביל לחבר מספר של כמה סיביות, עם מספר של כמה סיביות. אז זאת הטבלת אמת שלו, היא קצת יותר מסובכת, אפשר להגיע אליה בלי בעיה, בואו נעשה את זה על הלוח בצורה מסודרת. פיתוח full header. קודם כל נרשום את טבלת האמת, שזאת אותה טבלת אמת שהייתה לפני שנייה במצגת, אני רק מעתיק אותה לכאן. עכשיו אני רושם שנייה משהו, עוד רגע אני אקריא את מה שאני רושם, שיהיה לנו מסודר. אז ככה, הטבלת אמת הזאת אומרת משהו. אם יש לנו ב-A, B ו-C-in, אני מזכיר A ו-B זה הביטים שאני מחבר ו-C-in זה הקרי מהחיבור הקודם. אם יש בהם 1-1, זאת אומרת בשלושתם, רק אחד מהם הוא 1 וכל השאר הם 0, אז S יהיה 1, כן? כי אני מוציא 1 ובחיים לא יהיה לי קרי. לעומת זאת אם יש בהם שני 1'ים, אז יהיה לי קרי, נכון? כי 1 ועוד 1 זה 1-0. אז הקרי יהיה 1 וה-S 0. אם יהיו לי 3 1'ים, אז גם הסכום, גם 1 ועוד 1 ועוד 1, יהיה 1-1, כן, 11. אז גם ה-S הוא 1 וגם ה-carry out הוא 1, ואז גם יהיה לי carry וגם S יהיה 1. ואם יש לי רק אפסים, אז גם ה-S יהיה 0 וגם ה-carry out יהיה 0. זאת בעצם מה שטבלת האמת אומרת לי, אם זה מאוד אינטואיטיבי כשחושבים על זה. בואו נמשיך איתה. אז קודם כל נמצא את הביטוי ל-S, ואחרי זה נמצא את הביטוי ל-C-out. בשביל S אני מכין מפת קרנו. זה קצת בסה כי יש לנו קבוצות מאוד קטנות, כן? האימפליקנטים שלנו הם מאוד, בעצם קבוצה של 1-1. אבל בואו ננסה להציג את זה. אז קודם כל רשמתי את האימפליקנטים. בסדר? ועכשיו אני מנסה לשחק, ננסה להציג עם מעט שערים לוגיים. אז מה שעשיתי כאן, הוצאתי מהסוגריים את C ואת C גג, וככה אני הצלחתי ליצור בעצם שער קסור, ובעזרת משחקים אלגבריים הצלחתי ליצור את הקסור של C, קסור A, קסור B. עכשיו, עושים את זה כי מתייחסים ל-A קסור B בתור משתנה, ואז אפשר לעשות עוד פעם קסור. למה זה חשוב לי לעשות את זה? כי אני מחפש קסור. אני מחפש שערים פשוטים, כן? ואם יש לי קסור, זה שער שהוא יחסית אחד, במקום חיבור וכפל ונוט. בוא נממש את זה, כן? אז אני כותב את המימוש, וזהו, קיבלתי את המימוש של S, שזה בעזרת שני שערי קסור. אוקיי. עכשיו, המימוש של S, כמו שאמרנו, יש בו שני שערים, A קסור B, קסור C. סיימנו עם S, בואו נעבור ל-C-out.
עכשיו, אין מנוס, שימו לב, ב-C-out, אחרי שציירתי את מפת קרנו, אני צריך לבחור את האחד שנמצא במשבצת של 7, 3 פעמים. אבל אין דרך אחרת, כן? זה קצת בזבוז, נראה עוד מעט איך אפשר לנסות לעדן את זה. אבל כרגע, אין מה לעשות, אז יש לי פה 3 אימפליקנטים, BC, AC ו-AB, וכשאני מצייר אותם, או מממש אותם, אז אני מקבל את המימוש. רק שימו לב שיש באיור מיני טעות, החליקה לי את האלקטרונית, השער האחרון צריך להיות OR ולא AND, כן? זה די ברור, אבל רק אני מוודא את זה, שלא תתבלבלו או תחשבו שמשהו פה לא בסדר. אוקיי, הגענו לביטויים, הנה הביטויים שהגענו אליהם, נכון? S שווה ל-C-in XOR עם A XOR B, ו-C-out שווה ל-AB ועוד AC ועוד BC. ראינו את זה. אבל, שימו לב שיש כאן המון שערים לוגיים, זה קצת מסובך, לא מסובך, בוא נגיד, זה לוקח קצת הרבה יותר מדי מקום מבחינת השערים שהוא צריך. כל הדבר הזה נמצא בתוך הקופסה הזאת והכל יעבוד טוב. אבל יש כמה טריקים לגרום למימוש הזה להיות יותר קומפקטי. הטריק הראשון הוא לנסות לקחת את הקסור הזה ולהשתמש בו איכשהו, כן, את A XOR B, להשתמש בו איכשהו בשביל להחליף כמה מהשערים האלה כאן. בואו נראה איך עושים את זה, בואו נראה את הטריק. מימוש חליפי ל-C-out, כדי לשלב את C-out עם S בצורה יעילה יותר. תזכורת ל-S, ראינו את זה לפני שנייה, S שווה ל-C XOR A XOR B, וזאת מפת קרנו. נבחר קבוצות בצורה לא נכונה במרכאות, כדי להגיע לביטוי שהוא לכאורה מסובך יותר. אין ברירה, צריכים לעשות את זה, כי אנחנו רוצים לנסות במרכאות לעוות את הביטוי הפשוט ביותר, כדי להשתמש בביטוי אחר שכבר יש לי. אז בואו נבחר שנייה את הקבוצות. אוקיי, בחרתי, שימו לב את הקבוצות האלו. אני עכשיו רושם את מה שקיבלנו. כן, אז יש לי AB ועוד AB גג C ועוד A גג BC, וכשאני משחק עם זה אני מקבל AB ועוד C כפול A XOR B. עכשיו, עשיתי את זה כי את A XOR B יש לנו כבר. יש לנו את זה ב-S, כי הרי S זה C XOR A XOR B. אז אני יכול להשתמש בקסור הזה שכבר יש לי ב-S, וככה אני חוסך את המימוש. ועכשיו, במימוש הזה, השתמשנו בפחות שערים לוגיים, כן? השתמשנו בסך הכל בשני אנדים ואור, במקום בשלושה אנדים ובאור. בסדר? וגם פה האור הוא עם פנין של 2 ולא של 3. אז חסכנו את כמות השערים ואת הפנין שלהם, של אחד מהם שאנחנו צריכים להשתמש בו. אוקיי, אז ראינו את הטריק ועכשיו אנחנו יודעים שהביטוי הזה יכול להירשם ככה. נכון? אנחנו חסכנו שער end אחד. מקודם לנו 3 שערים, כאן יש לנו רק 2. עכשיו יש עוד איזשהו טריק. אני טוען שאת השער אור הזה אפשר להחליף בשער קסור. כן, הביטוי הזה בדיוק אותו ביטוי, רק שכאן במקום שער אור יש לי שער קסור, וזה לא ישנה כלום. התוצאה תהיה זהה לחלוטין במקרה הספציפי הזה. לא תמיד אפשר להחליף אור בקסור, במקרה הספציפי הזה לא תהיה שום בעיה. בואו נראה איך. אוקיי, אז שלב ראשון, אני כותב את C-out. פעם אחת עם קסור, בוורוד, ופעם אחת עם פלוס. אני רוצה לראות אם הם שווים. אז אני מתחיל בלקחת את הביטוי עם הקסור, כן, ולפתוח אותו ממש כמו שפותחים קסור רגיל. נכון? AB קסור C כפול A קסור B, הופך להיות ל-AB כל זה עם גג כפול C A קסור B, ועוד AB בלי גג כפול כל הביטוי שני C A קסור B עם גג. ככה זה הפעולה של קסור. עכשיו אני מתחיל לפתוח את זה, משתמש בדימורגן, אז את AB גג הראשון אני הופך ל-A גג ועוד B גג, ככה גם עם הביטוי השני, החלק השני. אני ממשיך לשחק עם זה, ואני מקבל שיש לי כאן איזשהו ביטוי A גג ועוד B גג כפול C A XOR B ועוד A B C גג ועוד A B כפול, שימו לב, עכשיו יש לי
AB ועוד A גג B גג. עכשיו, איך הגעתי לביטוי AB ועוד A גג B גג? מה שמסומן באדום. הדבר הזה זה XOR NOT. שימו לב שבדיוק מעליו כתוב A ועוד B גג ועוד A גג B NOT, שזה XOR ו-NOT. אפשר להראות שזה XOR NOT. פשוט כתבתי את זה ככה, שיהיה לי נוח. בסדר? אני ממשיך לשחק עם הביטוי. בסדר? עכשיו אני לוקח את C, מוציא מהסוגריים, ואז יש לי הרבה ביטויים שאני יכול לצמצם. בסדר? יש לי את כל ביטוי שיש בו A כפול A גג או B כפול B גג, זה מן הסתם יהיה 0, אז אני יכול להעיף אותם. ואז נשארתי עם הביטוי הזה. C כפול C כפול A XOR B ועוד AB. שימו לב שזה בדיוק הביטוי שיהיה רשום לי למעלה, שאליו הגעתי, או לאליו רציתי להגיע. אז אנחנו ראינו שבמקרה הספציפי הזה אפשר להחליף את ה-XOR בפלוס, כי אנחנו מקבלים בדיוק את אותו ביטוי. אוקיי, עכשיו ראינו איך. אני חוזר ואומר, למה אנחנו עושים את זה? בשביל לחסוך בשערים. בסדר? הסיבה שאני רוצה כאן XOR זה פשוט כי יהיו לי, כמו שכתוב במצגת, אנחנו רוצים שיהיו לנו רק שני סוגים של שערים שמרכיבים את המעגל הזה, שזה XOR ו-AND. אם הייתי צריך להוסיף OR רק בשביל שער אחד, זה היה קצת חבל, כי הייתי צריך עוד סוג רכיב שאנחנו רואים שלא באמת צריכים אותו. אוקיי. עכשיו, עוד שאלה. האם ניתן לממש full adder בעזרת שני half adder'ים? התשובה היא כן, צריכים עוד שער OR. אבל אני יכול לממש full adder על ידי שני half adder'ים ושער OR. בואו נראה איך. אז זה המימוש עצמו, כאן. למה זה נכון? אני מזכיר, half adder, המוצא שלו, ה-S, הסם, זה A XOR B. ו-C out זה A כפול B. full adder, המוצא, ה-S, הסכום, זה A XOR B XOR C, in, יש לנו גם C in. ו-C out זה AB ועוד C in כפול A XOR B. אני טוען שהמעגל הזה מממש בדיוק את מה שהפול אדר צריך. בוא נראה. C out של ה-half adder זה AB, נכון? זה מה שיש כאן. וה-S זה A XOR B. כן? זה ה-S מוצא של ה-half adder הראשון שזה A XOR B. עכשיו בוא נראה מה אנחנו עושים. את ה-AB הזה אנחנו מושכים לשער OR, שיהיה החלק הראשון בסכום של אחרי זה C out הכללי. בסדר? זה בסדר? זה בדיוק החלק הזה. מה ה-half adder השני הזה עושה? A XOR B נכנס ל-A, ולרגל השנייה של ה-half adder הזה ל-B נכנס C in. עכשיו אני מזכיר לכם שמה ש-half adder עושה הוא לוקח את A, הרגל הזאת, ועושה XOR עם B. נכון? זה הנוסחה. אז במקרה הזה הוא ייקח את A XOR B, שזה מה שנכנס ל-A שלו, ויעשה לכל הדבר הזה XOR עם C in. כן? שזה בדיוק זה. A XOR B, XOR עם C in. אפשר, לא משנה אם יש פה סוגריים, ב-XOR זה יוצא אותו דבר. וככה ה-S הסופי שלנו יהיה A XOR B XOR C in, שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים עבור full adder מבחינת ה-S. יופי, אז את ה-S סיימנו. עכשיו נמשיך עם ה-C out. את ה-AB אני מזכיר יש לנו כבר מכאן. אנחנו צריכים רק עכשיו את האיבר הזה. ומה זה האיבר הזה? איך מגיעים אליו? אז עוד פעם אני מזכיר את הנוסחה של half adder הקודם, הרגיל, הפשוט. C out היא A כפול B. ה-C out הזה כאן, של ה-half adder, השני, יהיה מה שיש ברגל A שלו, כפול מה שיש ברגל B שלו. ברגל A שלו יש A XOR B, וברגל B שלו יש את C in. ביחד נותן לנו בדיוק את C in כפול A XOR B. ואם אני אקח את הדבר הזה ואחבר אותו, כן, את ה-C in A XOR B, ואחבר אותו ל-AB שקיבלתי מה-half adder הראשון בעזרת שער OR, בדיוק קיבלתי את C out. אז ככה אני יכול לממש full adder מלא על ידי שני half adder. יופי. אז זאת גם אופציה. אם למישהו יש רק half adder'ים, הוא יכול לעשות את זה, למרות שאת האמת בדרך כלל זה הולך הפוך. בדרך כלל מייצרים רק full adder'ים, ואם מישהו צריך half adder במקרה הוא פשוט תמיד שם 0 ב-carry in, כן? אם יש לי 0 ב-carry in, אני חוזר חזרה מ-full adder ל-half adder, כי אם אני שם 0 כאן, XOR עם 0 זה כאילו לא עשיתי כלום, אז נשאר לי A XOR B, ואם אני שם 0 כאן, אז כל העבר הזה מתאפס, ואז נשאר לי AB שאני חוזר ל-half adder. אבל זה סתם משהו בסוגריים. אוקיי, בוא נמשיך.
עכשיו אנחנו מגיעים לאיבר השלישי שאנחנו נלמד היום, לא איבר, נקרא לזה מודול, כן, הוא מכיל הרבה איברים בפנים, שזה full adder עבור חיבור של multiple bits, כשיש לי מספר של כמה ביטים, במקרה הזה יש לי מספר A1, A2, A3, A4, כן, ומספר נוסף של B1, B2, B3, B4, אנחנו נגדיר כאן את ה-4'ים, כן, זאת אומרת B4 ו-A4 בתור ה-MSB'ים, ו-A1 ו-B1 הן ה-LSB'ים. בסדר? יש לי שני מספרים עם 4 ביט כל מספר, אני רוצה לחבר אותם ממש בחיבור מספר עם מספר, כן? כמו 15 פלוס 13 יוצא 28, במסרונים אותו דבר, כן? אז אני יכול לממש את המעגל בצורה הזאת, עוד שנייה אנחנו ניכנס לפרטים, אבל תראו את המשהו הכללי. כן, אני מחבר את A1 עם B1, A2 עם B2, A3 עם B3, A4 עם B4, ומשרשר את כל הקריים. בסדר? בהתחלה אין לי קרי, אז אני שם 0. מי שחושב על השאלה, כן, הראשון יכול להיות half adder ולא full adder, כי אין לי קרי in. אז ספציפית עבור הרכיב הראשון אפשר לשים גם half adder, אבל שוב, הרבה פעמים מעדיפים לשים את אותו סוג של רכיב, גם אם זה אומר טיפה לעשות לו רכיב קצת יותר שמן או יקר, רק בשביל להשתמש באותו סוג של רכיבים, זה לפעמים יותר קל. בסדר? אז הקרי הראשון הוא 0. ואז כל קרי אין של הדרגה השנייה הוא הקרי אאוט של הדרגה הראשונה, קרי אין של הדרגה השלישית הוא הקרי אאוט של הדרגה השנייה, קרי אין של הדרגה הרביעית הוא קרי אאוט של הדרגה השלישית, והקרי אאוט האחרון שלי הוא באמת הקרי של המעגל. וככה אני סוכם, כן, זה ה-LSB הראשון, הביט השני, הביט השלישי, וה-MSB, הביט האחרון של המספר המסוכם, ויש גם כמובן קרי. בואו נראה איך זה עובד. דוגמה, A1, A2, A3, A4 זה מה-LSB ל-MSB, אנחנו תמיד קראנו לזה 0011, המספר הזה. אם אני רוצה לחבר את זה עם 1101, מה אני אמור לקבל? אני אמור לקבל 10001, נכון? כי 1 ועוד 1 נותן לי 0 עם קרי, ואז יהיה לי כאן 1 ועוד 1 ועוד 0, ייתן לי 0 עם קרי, 1 ועוד 0 ועוד 1, זה ייתן 0 עם קרי, 1 ועוד 1, 0, 1. בואו נראה את הדוגמה הזאת ממש בסימולציה. יצרתי כאן סימולציה, כמו שאמרתי, תתעלמו מהטרנזיסטורים, אני רק עושה את זה בשביל שנוכל לשלוט בצורה דינמית על הרכיבים. בואו נראה מה רואים כאן. יש לנו כאן את 4 הרכיבים האלה, בסדר? עכשיו שימו לב שבשביל הנוחות של הסימולציה המספר מופיע הפוך בסדר הספרות, אבל הכל בסדר. למה אני מתכוון? המספר A, אנחנו יודעים ש-A4 זה ה-MSB, כן? המספר הוא 0011. כאן תסתכלו על ה-A'ים שלי. ה-A'ים שלי זה 0, 0, 1, 1. פשוט מסודר הפוך, אבל זה רק בשביל שיהיה נוח לתצוגה עם המתג. זה לא משנה כלום, כן? תזכרו שמשתמשים בפול אדרים, פשוט הדרגה האחרונה, ה-carry out, כן? יוצא תמיד מהדרגה האחרונה, ככה אתם יודעים איפה זה ה-MSB. אז עוד פעם, A, 4, A3, A2, A1, זה 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. אני מזכיר לכם למי שלא זוכר מהסימולציות הקודמות שראינו, בתוכנה הזאת iCircuit, קו ירוק אומר שאני נמצא על 1 לוגי, וקו אפור אומר שאני נמצא על 0 לוגי. בסדר? אז 0, 0, 1, 1, זה ה-A שלי. עכשיו כרגע ה-B שלי הוא B4, B3, B2, B1, כולם 0, 0, 0 ו-0. בסדר? ולכן כשהרכיבים האלה הם עובדים עכשיו, אז המספר שנקבל הוא 0, 0, 1, 1, כן? זה S4, ה-MSB של המוצא של הסכום, 0, 0, 1, 1, שזה בדיוק מה שיש לי כאן, נכון? זה הגיוני, זה הסכום של הגיוני, לקח מספר ומוסיף 0, וגם ה-carry out הוא 0, בסדר? הקרים צבועים בצבעים כאלה, צהוב, עיגול צהוב, עיגול ירוק, עיגול כחול ועיגול אדום, כי עוד רגע נדבר עליהם ואני רוצה להראות איזשהו גרף, אז סימנתי אותם. אבל מתחת לאדום הזה שימו לב שיש פה אפור, זה אומר שהקרי לא מוציא כלום, הוא מוציא 0, הוא לא מוציא 1. בסדר? עד כאן הכל בסדר. עכשיו נכניס את המספר שאנחנו רוצים לסכם לתוך B. אז הכנסתי ל-B את 1101 שלי, שזה המספר שלנו לפני רגע, שאנחנו רוצים לסכם אותו. איך הכנסתי את זה? אני שיניתי את המתג, ובגלל כל הטרנזיסטורים פה שאנחנו לא יודעים איך זה עובד, זה שינה את ה-B'ים.
אז קודם כל נראה שה-A הם אותו דבר, ה-A הוא באמת 0, 0, 1, 1, לא השתנה כלום, כן, זה החוטים שמתחברים ל-A, 0, 0, 1, 1, והמספרים של הבים הם עכשיו 1, כן, זה ירוק, 1 זה גם ירוק, 0 ו-1, בסדר? אז שיניתי בבת אחת את ה-B, שיניתי ביחד את כל הבים מ-0,0,0 ל-1,1,0,1. ועכשיו אני מצפה שהסכום יהיה, כמו שראינו, 1,0,0,0. וזה באמת מה שקורה, כי תסתכלו, כל ה-S'ים שלי עכשיו הם 0,0,0,0, וה-carry out הפך להיות ירוק. זאת אומרת שה-carry out, שנכון, זה ה-carry של הסכום הזה, הוא באמת 1, והכל טוב ויפה. כמעט הכל טוב ויפה. למה? המעגל הזה עובד, והוא עובד טוב, והכל סבבה. אבל מה שקורה זה שהרי אני צריך שכל הקרים יתחילו לעבוד בשביל לקבל את התוצאה. כן, ברגע שאני משנה את כל המספרים האלה, אז קודם כל, הדבר הראשון, כן, הפול אדר הזה, יתחיל להוציא קרי. ברגע שהוא מוציא את הקרי שלו, אז השני אומר, רגע, גם יש לי עכשיו פתאום קרי, גם אני צריך להוציא קרי. אוקיי, אז גם הוא יתחיל להוציא קרי, ואז גם זה יגיד, רגע, אני גם צריך להוציא קרי, ואז הוא יגיד, אוקיי, יש לי קרי אין, אז אני גם הוציא קרי. זאת אומרת, שלמרות ששיניתי בבת אחת את כל הבים, כן, את כל הבים ואת כל האים אני יודע מיד, לוקח זמן לקריים לחלחל עד שהוא מגיע לדרגה האחרונה. לכל רכיב כזה יש השעיה, נכון? דיברנו על השעיות, כמו שיש השעיה של שער, יש גם השעיה של רכיב. אפשר לחשב אותה על ידי השעיה המקסימלית של כל השערים בפנים, נכון? כמו שעשינו פעם קודמת. אבל יש השעיה לרכיב. או שהיא נתונה או שמחשבים אותה, אבל היא קיימת. וההשעיה הזאת של הרכיב גורמת לזה שמהרגע שפה משתנה משהו, לוקח זמן עד שהקרי הראשון יוצא. ואני צריך את הקרי הראשון שייכנס לקרי של הדרגה השנייה, בשביל שהדרגה השנייה תבין, וואלה, יש לי קרי, אני גם צריכה להוציא קרי, וככה הלאה וככה הלאה. ואם אנחנו מסתכלים פה על הגרף, זה גרף של ציר הזמן, של הערכים של הקרים, כן? ולפי הצבעים אפשר לראות, זה הקרי הראשון, זה הקרי השני, השלישי והרביעי. אז הקרי הראשון קפץ ראשון מ-0 ל-1, ורק אחרי הדיליי, זאת ההשעיה, כן, ההפרש פה זה ההשעיה של כמה זמן שלקח לשער הזה להגיב, רק אחרי הדיליי של השער, זה לא שער, סליחה, של המודול, של הפול אדר הראשון, הקרי השני יצא, קפץ ל-1. ואז אני צריך לחכות עוד פעם את ההשעיה הזאת, שהשלישי יצא, ואז עוד פעם את ההשעיה הזאת בשביל שהקרי האחרון, שאותו אני צריך יצא. אז יש לי השעיה די גדולה פה, כן? המעגל הזה ייתן לי תוצאה סופית, רק אחרי שכל השערים יעבדו בשרשור, כן? זה בצורה טורית, משורשרת. ויש עם זה בעיה. הבעיה עם זה היא שאם אני רוצה לעשות איזשהו מחבר של מספר מאוד גדול, נגיד 32 ביט או 64 ביט, שאלה מספרים שיש היום בזיכרונות של מחשבים, תהיה לי השעיה מטורפת של פי 64 או פי 32 מרכיב בודד. זה המון, זה השעיה מטורפת. ולכן יש בעיה עם המעגל הפשטני הזה, וצריכים למצוא דרך לפתור את זה. אז איך אנחנו נפתור את זה? ויש דרך. קוראים לדרך הזאת look ahead carry. אז בואו נראה מה זה. look ahead carry. הרעיון ב-look ahead carry זה לקחת את המידע שיש לי כבר תוך כדי הפעולה ולנסות לראות אם אני יכול לדעת מראש מה היו הקרים. ואם כן, אני לא צריך לחכות לכל הקרים להתחיל לחלחל בכל השרשרת. בגלל זה קוראים לזה ב-look ahead carry, אני מסתכל מראש על הקרי. איך עושים את זה? אז תראו, המעגל הזה כאן זה full adder, נכון? ראינו את זה כבר הרבה פעמים, זה full adder. כתבתי אותו פה עם אור, ראינו שזה לא משנה אם זה יהיה כאן עם אור או עם קסור, פשוט הצורה הזאת הייתה לי קצת יותר נוחה עכשיו כל השקפים במצגת. מתוך הנקודה הזאת אנחנו מגדירים שתי נקודות, את PI ואת GI. זה חישובים שבכל מקרה קוראים לנו כבר, כן? אבל אנחנו מגדירים את PI ו-GI. יש פה שתי נקודות עדינות. הנקודה הראשונה היא, PI ו-GI יחושבו מחדש עבור כל דרגה, נכון? עבור כל full adder, יש לו full adder הראשון, יהיה לו PI 1 ו-GI 1. לפול אדר השני יהיה PI 2 ו-GI 2, ואף אחד לא אמר שהם יהיו אותו דבר. זה בסדר. הנקודה השנייה שהיא המעניינת, שימו לב, PI תלוי רק ב-A ו-B, נכון? כי הוא
מוצא של קסור בין A ל-B. ו-GI תלוי גם רק ב-A ו-B, כי הוא AND של A ו-B. בסדר? שתי הנקודות המעניינות האלה הן כאלה שלא מתחשבות ב-carry in. למרות שזה קורה בכל דרגה בנפרד, זה תלוי רק ב-A ו-B של אותה הדרגה. זה לא תלוי ב-carry in שמגיע לאותה הדרגה. כשאני אומר דרגה, אני מתכוון לשלב מסוים בשרשור של החיבור שלנו. כן, במקרה שלנו היו לנו 4 דרגות, כי היה לנו את מספר בין 4 ביטים. אז בואו נראה מה קורה כאן. עכשיו, SI המוצא של דרגה מסוימת, I זאת הדרגה, שווה, פשוט נראה מה קורה כאן לפי הניתוח של המעגל, שווה ל-PI קסור carry in של אותה דרגה, נכון? זה פשוט שער קסור. C-out, ה-C-out של אותה הדרגה, שווה ל-GI שלנו, שזה מה שראינו שחושב כאן, ועוד זה שער אור. ה-PI שלנו כפול, כי זה שער N, אני לוקח את ה-PI וכופל אותו ב-C-in של אותה דרגה, I. ולכן C-out שווה ל-GI ועוד PI-C-in-I. עכשיו שימו לב שכתבתי גם רק שיהיה לנו נוח, C-out בדרגה ה-I יהיה שווה ל-C-in בדרגה ה-I ועוד 1. למה? כי ה-C-out של דרגה 1, כן, נכנס בתור ה-C-in של הדרגה השנייה, זה אותו חוט. ככה הדרגות משורשרות. לפי הדברים האלה, לפי הגדרות האלה, אני יכול לבנות מערכת שתדע מראש מה הקרי. אני לא צריך לחכות לכל השרשור של כל הדרגות. בואו נראה איך. אז תראו, מה שעוד לא אמרתי זה ש-GI זה לא סתם בחרנו נקודות רנדומליות. יש להן משמעות. GI הוא מייצר קרי. בסדר? אם גם AI וגם BI שווים ל-1, אז נקבל קרי. בסדר? אם אני מחבר 1 ו-1, אז התוצאה תהיה 1-0, וזה אומר בוודאות שיש לי קרי. עכשיו, PI הוא מעביר קרי. אם יש לנו קרי, אם כבר יש קרי, אז PI יקבע אם הקרי יעבור הלאה או לא. בואו נראה ממש את כל הדוגמאות האפשריות ונבין מה קורה כאן. A ו-B, כן, השורה הזאת זה A והשורה הזאת זה B, עבור מקרים שונים. אם גם A הוא 1 וגם B הוא 1, אז A ועוד B יהיו שווים ל-1-0, נכון? 1-0, זאת אומרת ש-S יהיה 0 והקרי out יהיה 1, ואם נשים את זה בנוסחאות האלה כאן, אז נקבל ש-PI שווה ל-0, כן? כי קסור של 1 ו-1 זה 0, אבל GI שווה ל-1. זה בדיוק המצב, נוצר קרי. GI 1 זה אומר שנוצר קרי. הוא מן הסתם יעבור עליו כי הוא הולך לקרי. עכשיו, מה קורה אם A הוא 1 ו-B הוא 0, או אם A הוא 0 ו-B הוא 1? בשני המקרים האלה שאני מסכם את A ו-B, אני מקבל 1, נכון? A ועוד B זה 1, A ועוד B זה 1. ולכן לא נוצר קרי. אז GI הוא 0, כן? ובאמת AI כפול BI ייתן לי 0, כי אחד מהם הוא 0. אבל, אם יש לי קרי שנכנס, כן? אז בעצם אני צריך, יש כאן למעלה עוד אחד מהקרי. או שיש כאן למעלה עוד אחד מהקרי של הדרגה הקודמת. ובגלל שיש לי עוד אחד מהקרי, אז אני כן אצטרך לקבל קרי. ולהוציא אותו החוצה, נכון? כי אז יהיה לי כן אחד ועוד אחד, ויווצר לי קרי. ולכן, אם PI שווה ל-1, כן? שזה בדיוק מה שקורה פה, בשני המקרים האלה PI שווה ל-1. אם A הוא 1 ו-B הוא 0, או אם B הוא 0 ו-A הוא 1, אז זה קסור של שניהם. כן? קסור של A עם B, כשאחד מהם הוא 0 ואחד מהם הוא 1, תמיד נותן 1. אז בשני המקרים האלה PI שווה ל-1, ואז זה אומר, כרגע אין קרי. אבל אם יש קרי במערכת, כן יהיה והוא יעבור הלאה. אוקיי? זה המשמעות של PI שווה ל-1. עכשיו, אם A ו-B שניהם אפסים, אז גם PI 0, גם GI 0, ואז אומר אין קרי, לא נוצר קרי והוא לא יעבור הלאה. גם אם במקרה יש לי קרי ב-C-in, הוא לא יעבור הלאה, בגלל שמקסימום הוא ייכנס ל-S. אין לי פה, כי אני יכול ב-S להוציא 1. אם יש לי 0, 0, אם הקרי הוא 0, גם ה-S יהיה 0. אם
carry in הוא 1, אז ה-S פשוט יהיה 1, אבל בשום שלב לא יהיה לי carry out. זאת המשמעות של PI ו-GI. וראינו כבר שאת PI ו-GI אפשר להשתמש ב-PI ו-GI בשביל להציג את SI ואת ה-carry out I, זה אומר את ה-S ואת ה-carry out של דרגה I. מכל הבוג'רס הזה, עכשיו בואו נראה איך זה עוזר לי. אז ככה, נתחיל עם הדרגה הראשונה, הכי ראשונה שלי, יש לי את ה-carry out של הרכיב הראשון, והוא שווה, אני משתמש בנוסחה הזאת, ל-G1, הדרגה הראשונה היא 1, כן? עבור A1 ו-B1, בגלל זה A1. אז, כן, יש לי את G1, שזה G1, ועוד P1 Cin1. עכשיו, בדרך כלל בדרגה הראשונה Cin1 הוא 0, נכון? אבל בואו נכתוב את הדוגמה הכללית. ראינו לפני 3 שקפים שבאמת ה-Cin הראשון היה 0, אבל תיאורטית אולי זה איזשהו מחבר שמישהו אומר, רגע, יש לי קרי, כי אני רוצה שתוסיף את זה לאיזשהו חיבור קודם שעשיתי. אז נכתוב את הצורה הכללית, פה ה-Cin1 הוא לא 0, נכתוב אותו בתור Cin1. זאת הדרגה הראשונה. בואו נראה מה קורה בדרגה השנייה, לפי הנוסחות האלה, כן? הנוסחות האלה טובות לכל דרגה. אז בדרגה השנייה, Cout2 שווה ל-G2 ועוד P2 Cin2. אבל עכשיו שימו לב, אנחנו יודעים ש-Cin2 זה ה-carry in שנכנס לדרגה השנייה, יהיה ה-carry out של הדרגה הראשונה, בגלל שזה אותו חוט. נכון? ה-carry out של 1 מתחבר ל-carry in של 2. ראינו את זה בסימולציה לפני 5 שקפים. אז בואו נציב, במקום carry in 2, נרשום את carry out 1, סליחה, שזה מה שמופיע כאן. אז אני מציב פשוט, במקום carry in 2 את carry out 1, ואני מקבל את הביטוי הזה. אוקיי. בואו נמשיך הלאה. carry out של הדרגה השלישית, עוד פעם שווה ל-G3 ועוד P3 Cin3, אבל בדיוק באותה צורה אני יודע שה-carry in 3 שווה ל-carry out 2. אז עוד פעם, אני לוקח את הביטוי הזה ומציב אותו בפנים, במקום ה-carry in 3 אני מציב את הביטוי של carry out 2, פותח את הסוגריים ומקבל את הביטוי הזה. עכשיו נמשיך הלאה לדרגה הרביעית, ואם יהיו לי עוד דרגות אני אעשה את זה עוד פעם ועוד פעם, אבל שימו לב למגמה פה. אני מקבל תמיד את כל ה-G3, G4, P3, P4, את כל החישובים של כל הדרגות שלי, והכל בסדר, כי ה-Pi וה-GI פר דרגה הם תלויים ב-A וב-B, אז ה-A וה-B באמת משנים את ה-carry. אבל כל הדברים האלה יהיו תלויים רק ב-carry in הראשון. הם לא היו תלויים ב-carry out 2, carry out 3, carry out 4. אני, בגדול, מה שעשיתי כאן עם ההגדרה של ה-GI ו-PI, אני יכולתי מראש לדעת האם יעברו לי הקרים או לא יעברו לי הקרים, או האם ייווצרו לי קרים או לא ייווצרו לי קרים, לפי ה-A וה-B בלבד. כי PI ו-GI תלויים רק ב-A ו-B של כל אחת מהדרגות. ואז אני הגעתי לאיזשהו ביטוי שהוא מאוד מסובך, כן? ה-carry outים האלה מאוד מסובכים. אבל אם אני מממש את הביטוי הזה, כן? אני לוקח את ה-PI ו-GI של כל דרגה, מממש על ידי אנדים וקסורים, ואז מממש את כל המכפלויות פה ומחבר אותם. הגעתי למצב שה-carry out האחרון יהיה תלוי רק ב-A ו-B, שאני יודע אותם מיד בהתחלה של החישוב, וב-carry in הראשון. אני לא צריך לחכות יותר ל-carry outים הבאים, ואז אני מדלג על ההמתנה של כל הדיליים של הדרגות. בסדר? עכשיו זה לא פשוט לחשב את זה, אין ארוחות חינם, כן? ככה זה נראה רק עבור 4 דרגות שלנו, כאשר עוד לא חישבתי את ה-PI-GI הרלוונטיים. אני מניח שאת ה-PI ו-GI, את כל השערי XOR ו-N שלהם אני אעשה לפני. יש פה הרבה חישובים, שערים מאוד גדולים, אבל אם אין לי הגבלת fan-in, אני יכול לעשות הכל בשתי רמות. כן? את ה-PI וה-GI אני יכול, נגיד, לקחת, אם יש לי גישה לתוך הקופסה של ה-full header, אם אני מושך את זה מתוך ה-full header, אז נגיד זה חלק מהדילי של ה-full header, כן? כי הרי ראינו שזה ממומש בתוך ה-full header, ה-PI וה-GI. אז אני מוסיף עוד 2 רמות בלבד, נכון? רמה ראשונה ורמה שנייה, לכל הדילי שלי. גם אם יהיו לי עכשיו 64 ביט של חישוב, אני אוסיף רק 2 רמות ולא 64 לחישוב. והנה, וזה באמת עובד. אז תראו שכאן זה המעגל שראינו מקודם, זאת הדרגה הראשונה, השנייה, השלישית והרביעית.
זה אותו מעגל בדיוק, הדרגה הראשונה, השנייה, השלישית והרביעית. כאן את כל החישוב, את כל הכאב ראש שראינו, אני הכנסתי לתוך שתי קופסאות כאלה, בשביל שאחרת פשוט אפשר היה להציג את זה על המסך. וכשאני עושה את זה, אני מחבר את כל, שימו לב שכאן הקרי אאוט 1 מחובר לקרי אין 2, קרי אאוט 2 מחובר לקרי אין 3, קרי אאוט 3 מחובר לקרי אין 4, וזאת הדרגה הרביעית. אז כאן אני לא מחבר את הקרי אאוט לשום מקום, קרי אאוט הוא לא מחובר לכלום, קרי אאוט לא מחובר לכלום, קרי אאוט לא מחובר לכלום, וגם פה קרי אאוט לא מחובר לכלום. הקרי אין הם מחוברים לכל המעגל הזה שלי, כן? זאת אומרת, הקרי אין של כל דרגה, אני צריך אותו, נכון? קרי אאוט הרי תלוי רק בקרי אין של כל דרגה, אבל אני לא צריך יותר את כל השרשור המוזר והמעצבן הזה. ואחרי שאני אעשה את כל זה, אז תראו באמת את ההפרש בהשעיה. הפעלתי את המעגל הזה פעמיים עם אותו שעון, באותה השעיה לכל הרכיבים, וכאן באמת תראו שהשעיה מצטברת, הדרגה הראשונה, דרגה שנייה, דרגה שלישית, דרגה רביעית, וכאן לכל הדרגות יש את אותה השעיה בדיוק, אין השעיה בין הדרגות. כל הקרים יוצאים בום בבת אחת, וזה בדיוק מה שאני רציתי לעשות. כן, אז זה אלגוריתם, שוב, אין ארוחות חינם, הוא הרבה יותר מסובך. לפעמים צריכים אותו אם אין ברירה, אם ההשעיה זה הדבר הכי קריטי שיש. הרבה פעמים אומרים בסדר, לא כל כך מפריע לי שתהיה השעיה גדולה, אם זה מצמצם לי את השטח של השערים הלוגיים שאני צריך לבזבז בשביל לבנות רכיב, כי שטח זה גם משהו מאוד מאוד חשוב כשבונים רכיבים, אנחנו נדבר על זה בהמשך כשנדבר קצת על מעבדים. עוד כמה נקודות קטנות לפני שנסיים את החלק הזה. אפשר לעשות עם FA Full Adder עוד המון מעגלים. דוגמה למעגלים כאלה, אנחנו לא נראה עכשיו, אבל אפשר לעשות מחברים של BCD, מחברים של כל מיני דברים בינאריים אחרים, יש המון דברים. דוגמה עוד יחסית פשוטה של מכפל, אם אני רוצה להכפיל שני מספרים. כן, אז בנוסחה של הכפלה, אנחנו ראינו כבר, יש לנו כאן את x1, x0, y1, y0, אז להכפיל את שניהם, נכון כמו שעשינו בבית ספר, x0 כפול y0, ואז x1 כפול y0, ואני רושם את זה כאן, אני זז אחד, ואז יש לי את y1 כפול x0, y1 כפול x1, ואז אני מסכם הכל כאן. אז כשאני מסכם הכל כאן, נוח להסתכל איפה שאין לי כלום אפסים. אז מה יש לי כאן? אני צריך את S3, S2, S1 ו-S0, זה התוצאה של ההכפלה הזאת. S0 זה פשוט, זה x0 כפול y0 ועוד 0. אז לא צריך את ועוד 0, נכון? זה פשוט x0, y0, ובאמת S0 כאן זה x0 כפול y0. זה S0. יופי. עכשיו מה זה S1? S1 יהיה הסכום של y0 כפול x1, ועוד y1 כפול x0. שזה בדיוק מה שיש כאן. S1 זה הסכום של A ו-B, ש-A שלי זה x1 כפול y0, ו-B זה, ו-B זה x0 כפול y1. עכשיו, למה אני לא צריך כאן קרי? כי בחיים לא יהיה לי קרי מהאיבר הזה, נכון? כשאני לוקח איזשהו מספר בינארי ומחבר ל-0, בחיים אני לא אקבל קרי. אני צריך לפחות שני אחדים בשביל שיהיה לי קרי. אם יש לי פה רק אחד, אף פעם לא יהיה לי קרי שיעבור לכאן. אז הקרי אין שלי הוא 0. נכון, אפשר היה להשתמש בו בהף אדר, אבל הרבה פעמים, שוב אמרתי, משתמשים רק בפול אדרים, פשוט מחברים את הקרי אין ל-0, כי למרות שזה לוקח קצת יותר מקום, כי יש יותר שערים בפנים, זה יותר נוח מבחינה תכנונית של מעגל לקחת רכיבים קיימים. אוקיי, נעבור הלאה. ב-S2, אז למה S2 יהיה שווה? S2 יהיה שווה ל-0 ועוד x1, y1. אז נכון, אני לוקח את b, שם אותו ב-0, ואת a אני אקח בתור x1, y1, אפשר להפוך את a ו-b, זה לא באמת משנה. אבל שימו לב שכאן אני כן צריך לחשוב, רגע, אולי כן יהיה לי קרי. כי אם כאן אני מחבר שתי ספרות בינאריות, כן, x1, y1 זה ספרה בינארית, x0, y1 זאת ספרה בינארית, אז יכול להיות שכן יש לי כאן 1 ו-1, ואז יגיע לכאן קרי. ולכן אני לוקח את ה-carry out של החיבור הזה, ומכניס אותו בתור ה-carry in של הדרגה הבאה. נכון? ה-carry out של S1, ומכניס אותו ל-carry in עבור S2. ואז התוצאה כאן, הסכום יהיה לי S2. יכול להיות שיהיה לי carry מהחיבור הזה גם כן, ואם יהיה לי כאן carry, כי אם נגיד יש לי כאן 1 וגם x1, y1 או 1, יהיה לי כאן carry, כי יש לי שני אחדים, אז ה-carry הזה יהיה S3.
לכן ה-carry out של הדרגה הזאת יהיה 3. וככה, על ידי כמה שערי end ו-full adder'ים מימשתי ממש מכפל. וכמובן שאפשר להמשיך ולשרשר את זה בצורה ארוכה יותר בשביל מספרים עם יותר סיביות. כן. עכשיו, שאלה אחרונה לפני שנסיים את החלק הזה. האם קיים מעגל צירופי לצורך פעולת חיסור? כי ראינו היום רק full adder'ים, האם יש full subtractor'ים, או איך שקוראים לזה. אז התשובה היא כן, יש דברים כאלה, אבל זה נורא מסורבל ולא צריך להשתמש בו, ובאמת לא משתמשים בו. כי הרי ראינו כבר איך אנחנו יכולים בצורה אלגנטית בעזרת שיטת המשלים ל2, לעשות את אותן פעולות אריתמטיות של חיבור פשוט עם מספרים שליליים. אז זה בדיוק מה שעושים, גם במציאות שרוצים להנדס או לתכנן מעגלים. אם אנחנו יודעים שיש מספרים שליליים, אנחנו קודם כל פשוט נמיר אותם למשלים ל2, ואז נעשה חיבורים רגילים. ובחיבור רגיל, אני פשוט מחבר מספר שלילי, אבל אני עדיין מחבר. כן? אז אני משתמש במחברים הרגילים, בפול אדרים, האף אדרים, הכל עובד כמו שצריך. והתוצאה בסוף, אני יודע איך להתייחס אליה. אני יכול לדעת אם זה משלים ל2, נכון? אם יש לי 1 בסוף, אם יש ב-MSB, אם אין 1 ב-MSB, אז אני יודע שזה מספר חיובי, והכל בסדר. אפשר גם, לפעמים מתעלמים מה-carry out אם זה משלים ל2, מה שלמדנו. הכל אותו דבר, פשוט מחברים במקום לחסר. כי אנחנו משתמשים במספרים שליליים. אז זהו. זה מה שהיה לי להגיד היום, בהרצאה חלק א'. בחלק הבא אנחנו נדבר על מודול נוסף שנקרא מולטיפלקסר, שהוא משמש לדברים קצת אחרים, הוא קצת יותר, נקרא לזה גדול או מתוחכם, יש בו קצת יותר שערים, הוא קצת יותר נפוח מהפול אדר. אז עד הפעם הבאה, תודה רבה ולהתראות.